אני לא אשכח בחיים שלי, בא לי בחור, קבע עם הנוטה הזה, עם חן גרינברג, אני לא זוכר מי, אמר לי, אני חייב לספר סיפור לרב שהרב יתחזק, אבל יתחזק לכל החיים, אני אוהב לשמוע את השיעור שלו על כיבוד הורים. ואני עומד עם בן אדם, בא עם עוד בן אדם, מבוגר אולי בן 50 ו-60 ו... לא, לא, לא ילד. הוא אומר לי, רוצה לספר לך משהו? תספר את זה בכל השיעורים שלך. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני והבחור הזה מכירים הרבה שנים. רוצה לספר לך, אבל סיפור בלי... שזה באתי, יש לך זמן? אמרתי לו, כן, דבר. אומר, כשאני הייתי קטן, הייתי ילד מאוד עני. מאוד מאוד עני. הייתי אחד העניים בשכונה. ובכיתה שלי היה אחד יותר עני ממני. כמה אני הייתי עני? היה אחד טיפה יותר עני ממני. הוא אומר, ויום אחד, אתה יודע שיש גניבה, או יש חוסר, או משהו, מישהו גונב יוסף, אז למי באים שהוא גנב? לעשיר או לעני? לעני חיים שלי. יודעים אין לו, אם מישהו גנב, אם מישהו עשה איזה קומבינציה, אז כנראה העני מסכן, נקח. הוא אומר, ואז המורה עמד בכיתה כמו כיתת יורים, ואמר, מי פה שגנב למורה מהתיק? הוא אומר, אף אחד לא ענה. הוא אומר, ואוטומטית באו לחבר שלי, שהיה טיפה יותר עני ממני, ואמר לו, בידוע לי שאתה הגנב. וודאי לי שזו לא פעם ראשונה. הוא אומר, הרב עונה, אני התחלתי לבכות, הייתי ילד. ראיתי אותו מתפרק על הרצפה, ראיתי אותו נשבר, ראיתי אותו מקלל את היום שהוא נולד, ראיתי אותו אומר לעצמו, ארור היום שאימי ילד, ארור היום שאימא שלי ילדה אותי. אומר, ואני הייתי ילד, אני מודה, אני הייתי שושלת של עניים. אבא שלי, סבא שלי, אנחנו שושלת, זה כמו שיש שושלת של רוטשילדים, אנחנו שושלת של העניים. ואני באותו יום, מה זה כאב לי הלב, מיד אמרתי למורה, המורה, אני רוצה להתוודות בפניך שזה לא הוא, זה אני גנבתי. אומר, רשו אותי מהבית ספר לחודש, הביאו את ההורים שלי, קיבלתי מכות מאבא ואמא שלי. אבא שלי אמר לי, כמה אני, כמה אני מרוד, כמה אין לי כלום, כמה אני מביא הכל עם ארבע עבודות אני עובד כדי להביא לכם. מה שלא עברתי בחיים, אף פעם לא גנבתי, תתבייש לך. הוא אומר, אפילו לאבא שלי לא אמרתי לו שגנבתי, אמרתי לו, אבא, אתה צודק, אני גנבתי, לא רוצה לבייש את החבר שלי. אומר הרב רונן, נפגשתי עם החבר הזה בגיל 18, רגע לפני הגיוס לצה"ל. אחרי שנים שלא פגשתי אותו, העיפו אותי לפנימיה כזו, פנימיה כזו, אתה יודע מה אמרתי, מרורים אמרתי. והחבר הזה אמר לי, פלוני, אני לא אשכח לעולם איך שגרמת לי לא להתבייש בפני הכיתה, אבל אני גם לא יכול לשכוח איך שאתה התביישת בשבילי. הוא אומר, והוא הציע לעשות איזה עסיס, לפתוח איזה משהו קטן. משהו קטן, איזה, כמו איך זה נקרא, קפיטריה. קפה, משהו קפה כזה, איך זה נקרא, קפיטריה. משהו בקטנה, קפה. הוא אומר, אנחנו היום 40 שנה אחרי. זה שעומד לידי, זה החבר שהיה יותר עני ממני. אני רוצה להגיד לך שאנחנו 40 שנה ביחד, יש לנו כבר מעל 50 סניפים של קפה בארץ. אני לא יכול להגיד לכם של מי של מה. 40 שנה ביחד התחלנו מעוד כאן ועוד קטן ועוד קטן ועוד קטן ועוד קפה ועוד קופי ועוד קפה ועוד קפה קטן. 40 שנה אנחנו ביחד, יש לנו כבר מעל 40 סניפים בארץ. הוא אומר לי, אני רוצה לספר לכולם שאני הפסקתי להיות אני בזכות שגרמתי לעני ממני לא להתבייש. זה הזכות שיש לי. אני לא שומר תורה, לא שומר מצוות, אין לי כיפה. אני אוהב לשמוע את השיעורים שלך בלילה, אני והחבר שלי. בדבר אחד אני יכול להגיד לך, שעצם זה שאני גרמתי לאדם לא להתבייש, הקדוש ברוך הוא הפסיק לבייש אותי שושלת שלמה.